לפני כשבועיים אחת הבחורות הכי מתוקות שבאמת יצא לי לפגוש, שירי דרור, שכל כולה אהבה ונתינה, אמרה לי, אתה חייב לדבר עם עודד נוסבאום. אמרתי לה, בכיף, מי זה? ואז היא אמרה לי, יש לו את פרויקט החסד החברתי קהילתי נתינה לאחר ישראל. פרויקט החסד החברתי קהילתי נתינה לאחר ישראל דואג, שים לב אבי, על בסיס שבועי לאוכל מבושל, אותו מבשלים באהבה רבה מתנדבים מערים שונות בארץ, וכן לסלי מזון למשפחות נזקקות. נכנסתי לאתר ובאמת נדהמתי לראות שנתינה לאחר ישראל, יש לך דף פייסבוק, אבל אז אתה רואה נתינה לאחר לישראל, יהוד, חדרה, נתניה, כאילו בכל הארץ יש בעצם איזשהו חמ"ל מסודר של אנשים שמבשלים, של אנשים שמחלקים, של אנשים שמעבירים, וזה מדהים. ועכשיו הם גם רוצים לשלוח מה שנקרא את זרועות תמנון העשייה שלהם אלינו, לחיפה, לנשר, לצפון. אנחנו גם אולי דרך הרעיון הזה נחשוף אותם ונראה אם יש עוד אנשים טובים שרוצים להצטרף לעשייה הזאת. ומי שבעצם עומד ומנהל את כל התנועה הזאת, נתינה לאחר ישראל, הוא עודד נוסבאום מיהוד מונסון, בחור בן 42, אב ל3 ילדים, לוחם לשעבר, שעובד בחברת איתורן, כלומר זה לא הפרנסה שלו העמותה, זה הנשמה שלו, שבאמת התחיל בעשייה חברתית גם עם ילדים בעלי מוגבלויות וידידי סיוע בדרכים, ועבד בעמותות שונות ואחרות, עד שהבין, זה עושה לי טוב, זה ממלא אותי, ומפה אני הולך להקים עמותה משל עצמי. ואתה יודע, אנחנו הרבה מדברים על עשייה שהיא תמיד ברמה המקומית, האזורית. העשייה שלו היא ברמה ארצית מטורפת. עודד, ערב טוב. ערב טוב לך יובי, ערב טוב. אז בוא, ספר לנו קצת, מה זה בעצם נתינה לאחר ישראל? נגעתי ככה בנקודה, אבל מאיפה הכל התחיל ואיך אתה הגעת לרמת עשייה ארצית שכזו? אז ככה, והתנועה שלנו זה תנועה חברתית קהילתית שבאה ממה שהשטח מבקש. מצד אחד הישראלים הם עם מדהים שרוצה לעזור ורוצה לתת ורוצה לתמוך אחד בשני, ובפועל לא כולם, זה לא נגיש לכולם, ויש הרבה מאוד אנשים שמונעים על ידי ערכיות מאוד מאוד גבוהה, אבל באופן קבוע הם לא מתנדבים בשום מסגרת, בשום דרך, ואנחנו מנגישים עבורם דרך פשוטה וקלה ונוחה לעשות את גמילות החסדים שהיא הכי חשובה, כמו שאנחנו רואים אותה, שזה לדאוג לאוכל למי שאין לו בצורה הכי פשוטה. זה מהצד של המתנדבים, ובשטח גם מהצד השני, המשפחות המעוטות יכולת, קשישים, חד-הוריות. המצב לא פשוט, כאילו, אתה יודע, גם עכשיו עם המלחמה רק הולך וגדל. הייתה את הקורונה, מלא משפחות נפלו לסיטואציות מאוד קשות, ועכשיו במלחמה הזאת עוד משפחות נכנסות, ואנחנו מחבקים אותם ועוזרים להם עם אוכל ביתי מבושל, וככה אנחנו פועלים ברחבי הארץ. מעניין אותי הצד, כמו שאתה אומר, הלוגיסטי, כי שאתה פנית אליי וניסיתי לחבר לך אלו ואחרים, ואני אנסה גם לאחר התוכנית, איך זה בעצם מקל? איך הסיפור הזה עובד? איך זה ברמת ההתנדבות, השינוע? איך הדבר הזה יוצר לעצמו תהודה בכל עיר ועיר בעצם? אז ככה, הדרך שבה אנחנו פועלים זה דרך שמאוד פשוט להתנדב בה. כל מי שרוצה להתנדב זה מאוד פשוט עבורו, וכל מי שרוצה לנהל פרויקט בעצמו זה מאוד פשוט וקל לנהל את זה. עלינו על איזה דרך, איזו שיטה שאותה אנחנו פשוט משכפלים מעיר לעיר לעיר לעיר, ובכל עיר שיש לנו פעילות יש לנו קבוצת וואטסאפ של מתנדבים, והמתנדבים מוזמנים לבשל ולקנות סלי מזון. למעשה יש לנו כיום פעילות ב-18 ערים שונות בישראל. מדהים. בכל עיר כזאת יש, כן, אני בעצמי, אני אומר את המספר הזה, אני לא מאמין שהגעתי לכזה דבר. בכל עיר שיש לנו פעילות יש לנו מנהלת פעילות,
שמנהל את קבוצת הוואטסאפ הזאת, ובערים האלה למעשה אנחנו מחפשים, בכל אחד מהשמונה הצרים האלה אנחנו מחפשים עוד מתנדבים שהצטרפו לקבוצה או לבישול ביתי למעוט יכולת או לשינוע. אצלכם בצפון יש לנו סניף בקריית מוצקין, ואני שמח לבשר שאנחנו יוצאים לפרויקט בחיפה. קודם כל שאתה אומר אצלנו בצפון, קוראים לנו נשר, אבל תדע לך שומעים אותנו בכל הארץ, מגיבים לי עכשיו אנשים גם מתל אביב, יש לכם נתינה לאחר בתל אביב, נכון, בבנימינה, נתניה, קריית ים, כפר סבא, באר שבע, מדהים, מדהים, מדהים. נכון, אנחנו כבר יש לנו פריסה ארצית גם בצפון, גם בדרום, בכל הארץ אנחנו מתרחבים. אנחנו יוצאים לדרך בפרויקט בחיפה שבוע הבא, יוצאים בירושלים לפרויקט, וזה עושה טוב למתנדבים, זה עושה טוב למשפחות שמקבלות את הסיוע. אנחנו למעשה נותנים את הגב החברתי, אנחנו כמו שאנחנו רואים את העולם הזה, אנחנו התושבים צריכים לתת את הלב, את הנשמה לטובת החלשים בחברה. זו חברה מתוקנת, זו חברה שבו אנחנו רוצים לחיות בה, ומאוד מחזק את הערבות ההדדית בערים האלה, קירוב לבבות. אני יכול לספר לך סיפורים מרגשים, אתה נגמר מזה, ממה שהולך מאחורי הקלעים. אז למעשה בכל עיר שיש לנו כאן פעילות אנחנו מחפשים עוד מתנדבים, ובכל עיר שאין לנו פעילות, לדוגמה בנשר, כל מה שצריך זה תושב אחד שרוצה לעשות פרויקט אישי, פרויקט חסד אישי, ולנהל את הפרויקט הזה. אני מלמד את התפקיד בצורה מלאה, איך מנהלים את האופרציה הזאת,